אנחנו בזמן הקורונה שיפצנו רוב הזמן, גם פה בקומה וגם למטה וגם בחצר, וסוף סוף מתחילים לראות איך זה ייראה. תוכלנו להסתיים התענוג האכזרי הזה עוד חודש בסוף נובמבר. אוטוטו נכנסים אומנים לעבוד כאן על תערוכת הפתיחה. כמה זמן זה היה מתחת? לפני 4 שנים בערך. ולראשונה זה רואה אור. כן, לראשונה רואים את הצד התחתון של הפסיפס בעצם. הגודל של הכל זה 6.20 על 2.40. וכמה אבנים? מעל 100,000 אבנים, 150,000 אפילו. ועבודות פסיפס בנויות בשביל להישאר לתקופה ארוכה. הצבע הוא בעצם לאורך כל האבן, אז גם כשזה משתפשף, שזה בעצם מתנמך. במקרה הטוב, אנחנו נקווה שזה יעמוד כמה זמן? 1,000 שנה, אני הולך כבר על כל הפופה. בונה, כמה דברים קורים פה בבת אחת. זה הרבה, כן. הדק מאחור, זה שם הפסיפס, למעלה, השייש, הדק. רואים הסוף, כן. שלום, אנחנו נמצאים בגן החיות התנ"כי. אני נועה יצחקי. אני נועה מנבר. ואני יונתן לוי. הסיבה שאנחנו פה זה בגלל שאנחנו מצלמים סרט עבור פסטיבל מנופים. זה היה אמור להיות מופע חי שיונתן היה אמור לביים עם תלמידי בית הספר לחזותי שנה ד' ומסגרת פסטיבל מנופים. ושנועם הלחין את המוזיקה. אחד השירים היפים בסרט מוקדש לקופי הסיאמן שאתם רואים כאן מאחורינו. ובמקום זה אנחנו עושים איזה סרט, וזה יהיה נהדר, וזה מאוד מאוד כיף. הדבר יוקרן בפסטיבל מנופים ביום שלישי, דרך האינטרנט. נזכר בגיסתי. מה אתה חושב על ההחלטה לצ'פר שרים שלא מפרים הנחיות קורונה? מה פתאום צריך להניש אותם את אלו שמאפיירים? תת להם מכות לסגור אותם בבקרה, מה זה זה? שר צריך להיות הראשון לתת דוגמה, מה זה? שים לצ'פרים, מה אנחנו לא מקבלים מספיק כסף? גנבים האלו? כולם מושחתים? והם רוצים עוד צ'פדיר? מה אתה חושב על זה שנתנו פטור בידוד לגלעד שליט שנדבק בקורונה? אתה חושב שזה פייר? אין פייר, אין איפה ואיפה. לא חושבת שזה הוגן. פטור בידוד מגלעד שליט, אבל הוא כל הזמן בבידוד, לא? מסכן. טראמפ פועל להשגת הסכם שלום בין ישראל לחרדים. אתה חושב שיש לו סיכוי? תמיד צריך לשאוף לשלום. לא, אין שום סיכוי. לא נראה לי. בין ישראל לחרדים? מה זאת אומרת בין ישראל? בין כל ישראל לחרדים, אני חושב שאין סיכוי. חברת הכנסת פלדנקרייס דורשת לבטל את שיעורי היוגה מחשש להדבקה. אתה חושב שזה מוצדק או שיש לה מניע נסתר? אנחנו חיים בשוק במחנה יהודה, יוגה, שמה יוגה, שיבואו יעריכו את הריח תבלינים. לא יודעת מה יש לה, אבל אם זה ספורט, אז זה כמו כל ספורט אחר. זה לא מוצדק, אבל לא נראה לי שיש לה מניע נסתר, פשוט לא מוצדק. בטח מוצדק, בט תוכנית המענקים החדשה? מה? תוכנית המענקים החדשה, חי שקלים לכל נפטר. את חושבת שזה יעזור להם? לא. לדעתי לא. כן, בטח. זה טוב מאוד, זה מצוין.
אבל אני הייתי מוסיף קצת, פעמיים חי. בעקבות הסכם השלום עם דובאי, כל ישראלי יקבל קורט זהב. מה את תעשי עם הקורט שלה? וואו. נשים כספת, מה נגיד לך? אתרום חצי, וחצי אני אבזבז על חופש. חופשות, טיולים, טיסות. על פי התו הסגול, אנשים לבנים מערים אדומות יורשו להיכנס לערים ירקרקות רק בהינתן אור כתום. זה הגיוני? שיכול לחזור? שוב פעם. רמזור, שמה רמזור, אין במדינה הזאת מנהיג אחד שיש לו מושג ירוק. לא הבנתי מה את אומרת, אבל אם יש חלוקה בין לבנים לשחורים, נגיד, אז לא. וואי, לא הכי עקבתי הכי כל אני חושב שהכל זה בטוחה. אפידמיולוגי, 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 אפידמיולוגי. אפידמיולוגי, אפידמיולוגי. אפידמיולוגי, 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 אפידמיולוגי. אפידמיולוגי, אפידמיולוגי. אפידמיולוגי, אפידמיולוגי, אפידמיולוגי. די כבר, די. Day when you come and you let me see you. Yes, you see you. הטבע כבר מזמן הפסיק לרמוז לנו. שריפות, מגפה, שינויי אקלים, זה הכל סימנים ברורים שאנחנו צריכים לשנות את אורחות החיים שלנו. המקום לשנות אותם זה העיר, והזמן זה עכשיו. אנחנו, אנשי קהילת מוסללה, הרמנו את הכפפה. למעלה מעשור אנחנו פועלים ומובילים שינוי לחיים ברי קיימה בירושלים. אנחנו עושים את זה על ידי לקיחת שטחים מוזנחים והפיכתם לאזורים פרוחים, מחברים קהילות לחולל שינוי בר קיימה.